מי רוצה להגיד לנו איך הגענו למצב הזה? אלעם, כן, אני רואה שאתה מרים את היד. המצב היה מאוד פשוט, אחרי שהגורל אומרת לנו. שם זה נמצא, ויש קבוצה של קולטיסט. הבנו בדרך זו או אחרת על ידי גברת פורשה, משהו כזה, שמדובר באנשים עם קשרים לנקרומנציה. וזה היה כל מה שאברוס היה צריך לשמוע כדי להתחיל בבום בום בום. וזרק כמובן כדור אש אחרי שכולם התמקמו במיקומים טובים כדי להוריד אותם בזמן התקדמות. אז אברוס זורק כדור אש, מחסל כמעט את כולם, ואז חלקם מתקדמים לכיווננו, ורגנר ושיר יחד עם ה... וגם דסטני יחד עם לחשי ארוכי טווח חלשים, טייק אנטריפס, שלחו, הורידו את השער. נכנסו לחדר שהיה מאחור, אחרי שנטרלנו את רגנר כשהוא רץ לחסל את כולם. דסטני בחנה אותו וניסתה לדבר, ומצאה משהו שנראה כמו זיכרון מרחף בתוך בועה ששם הייתה את החרב שלה, והיא ניסתה לקחת אותה. אבל זה לא פעל. זה די פגע בה, והיא נשלפה משם. לאחר מכן ניסינו לדבר עם הבחורים שעושים את הטקס והגענו להחלטה שמחסלים אותם. אז חיצלנו אותם. ובחדר ליד היו מספר כהנים מוזוטרים, אנשי קאט שעשו ברכה. הצלחנו לשכנע אחד מהם, רק באמצעות שליטה מוחית נחמדה, לעזור לנו ולהוביל אותנו לפה. כשהגענו לפה הערפדים החליטו לחסל אותו, ואנחנו נאלצנו לחסל את כל מי שהיה בסביבה. לפני שעכשיו אברוס מצא בשביל דסטיני את הדרך להיכנס דרך הקיר הזה שהיה במקרה דלת סודית, נכנסנו למסדרון ושם נעצרנו. לא, היה משהו אחרי. נכון, דסטיני התחילה להתקדם כשהיא מאחוריה וראתה חזיונות של איש עם חרב שדיבר עם משהו אחר. זה הגיע בסוף לחרב, שהיא ניסתה להרים. שכננו אותו שהוא אחלה, שאנחנו אחלה. אלף עם אר. תיקח אלף שיש לו אר וזה השם שלו. יש לי פה מקרה שמות, ואחד השמות... זה אלף. זה אלף שיש לו אר, הבנו. אלף עם אר, וזה גם כתוב למעלה. כן, אלפי, בקיצור. כן, אלף עם אר. אלפי, לא, אלפי בקיצור. אלפי. סבבה. אז דסטיני החליטה לנסות להרים את הנדן של החרב חסרת הלהב, והיא חטפה חתיכת גבייה ממנה שהיא דרכה אותה מיד. ועכשיו אנחנו בשאלה של What do we do now? ומחכים. כן, זה כרגע קרה. אני לא מרגיש צורך לעשות... אולי אפשר לעשות... כן, שיהיה אנפוז. מה אתם אומרים? טוב, בתור שחקנים כנראה הגענו להבנה שהאדון אימפ חסין לנזק של אש ויכול באמצעות הטבעת של רגנר ודסטיני בתור ושמשת להבחן את החפץ. עכשיו השאלה אם אנחנו רוצים לעשות זאת או לא. שיר אומר, רגנר, יש לך לחשים פנויים בטבעת? לא, יש לי שילד, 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 שילד ושילד. יופי, שיר לוקחת אגרוף ומנסה להביא אגרוף לרגנר. תחתום, תחתום. תזרוק ההתקפה. עד שהיא... זה אפס נזק, אני רק מזכיר לך. אוקיי. אוקיי, אתם מרוקנים את הטבעת, עכשיו מה? לא מרוקנים. מרוקנים את הטבעת משילד אחד, לא מכולם. אוקיי. תקסים, אני אתרוק חמישה פאקים שיר. כן. יופי, קדימה, בוא נחכה איזה שעה ותטילו את הלחש לתוך הטבעת. Now we wait an hour. ומישהו יצטרך להטיל את הלחש אונדנטיפי לטבעת. אפשר לסגור אפילו את הדלת, נכון? I guess. מי שקרוב שיסגור.
אלש אידנטיפיי. אברוס. טוב, אתם רוצים שאני? לך על זה, אתה כהן. Sure, I will identify. אוקיי. אתה מטיל אידנטיפיי לתוך הטבעת? לא, רגע. כן, כן. אני מטיל את זה לתוך הטבעת. אוקיי. אוקיי. בואו נחכה שעה ולהתחברי אליה. כן. טוב, אם היא מתחברת לטבעת, אז אני בינתיים בשעה הזאת אתחבר ל... Headband of Intelligent. אני לא יודע למה אתם לוקחים את The Long Way Around, אבל בסדר. I don't know, אם כבר... אמרת שצריך בשביל אינטנטיפיי לגעת את זה במשך כל הזמן, ואנחנו יודעים שזה שורף. ועשר גלגולים של הכמה קוביות האלה של נזק אש כנראה יעשו יותר מדי. טוב. רק נחסין לאש, לא? עמיד לאש. עמיד, לא חסין. בסדר, זה עדיין 10 דקות, זה... לא, 10 דקות זה דקה. אלא אם כן זה 11 דקות אם זה טקס, עדיין יכול ב-11 דקות. זה טקס, אז 11 דקות. או אם הוא לא יעשה את זה טקס. דקה. דקה זה... זה הרבה. 10 די 6. גם חצי נזק, זה כואב. ועם המזל של שחר, זה מקסימום נזק. אוקיי, אז נעביר שעה. ומה עכשיו? אני רוצה להטיל את זה דרך... רן, אני אעשה שורט-טרק. אוקיי. אז... בזמן השעה הזאת... פארק? עזרא עושה הטיון לטבעת. פארק? לא, הוא לא צריך לעשות הטיון לטבעת. חשבתי ש... דסטיני עושה הטיון לטבעת ומתינה דרכו. כן, כן. זה לגמרי לגיטימי. ואז פשוט הוא מרים את זה ואת מטילה אידנטיפיי. ברגע ש... אז את אומרת לו, לך תרים את זה, ו... ברגע שהוא נוגע בזה, הוא חוטף 3 רדיאנט דמג'. אז גם ככה, מפיל זה על הרצפה. יש לי רזיסטנס לרדיאנט, אבל זה לא חלק מהעיר. טוב, אז אתם רוצים שאני אעשה את זה? את עמיון לפייר ורדיאנט? לא, רק אני יודע מידה מהאדם שלי לרדיאנט. נראה לי שזה כאילו יחליף חזרה לפייר. הדבר הזה לא רוצה שנגלה מה הוא עושה. טוב, בוא נראה אבל אם זה פועל ושפיר תולחת את המייג' הנד שלה, את הצללית שלה להרים את זה לכיווננו. אני להוציא את זה מהחדר בינתיים? כן. אז כששיר שולח את המייג' הנד להרים את הידית, זה מרגיש כמו מעבר לקיבולת ההרמה של היד. אברוס, אתה יכול להכין את המשרתים הבלתי נראים שלך שירימו את זה? מה לא טועז? זה ריטואל הזה. כן, יש לי את הבלוטינג דיסק ויש לי את האנסין סרוונט. מה אתה עוד? מהם יפעלו, אם יש לך איכשהו להניח את זה על הדיסק, או אנסין סרוונט אם הוא יכול להרים, אני לא יודע. אני לא יודע, אני לא יודע.
זאת, יש לו גבול לכמה הוא יכול להרים? כן. תשים את זה על דיסק ונרים את זה, וננסה להרים, ונראה אם לרגנר יש פלייר להרים את זה בכלי נפחים שלו. אתה יכול להעביר את הדיסק מתחת? לא, משטח, אתה כאילו... שור, אני אנסה לבדוק אם יש לי משהו שאני יכול להרים את זה איתו. האמת, אנחנו יכולים פשוט לשים את הפורטבול הול שלנו מתחת לזה, לא? אתה לא יכול לפרוס את זה מתחת לחפר. נכון. אתה צריך להרים את החפר הזה. לפרוס את זה ליד ולהזיז אותו עם הרגל. אפשר פשוט לקחת קרובר ולהרים את זה ואז לשים את ה... פורטבול הול מתחת לזה ו... נכניס את זה. יש לך כלי נפחות, אין לך שם פלייר להרים דברים חמים? יש לי את זה, ואני מוציא משהו שנראה כמו... משהו שחותך ברזל, אני מניח שיש לי את זה. דרך אגב, וזה משהו שכנראה רגנר יבחין לפני כולם, או יותר טוב מכולם, אתה יודע שכשמשהו מתחמם, הוא ממש מחליף צבע. וכשמשהו... נכון. כשמשהו אפילו רק חם מספיק, אז הוא משנה את האטמוספירה סביבו. רואים עדים, רואים את החום עולה ממנו. דיזוס נראית רגילה לחלוטין. אוקיי, אני אשתף את המידע הזה. אין זה אסטין קייס, מישהו לא יודע. אז אולי זה לא באמת מתחמם? זה רק יוצר השפעה של חום? אתם רוצים אז למשוך? אז אתם... מה מגלה לי? אוהו. שם מישהו מתחיל לשאול שאלות נכונות. אתה לוקח, אתה עושה את זה בקוריצ'ואל? במקביל שיר מנסה לעשות לסו מחוץ ולתפוס עם זה את הנדן. אוקיי, אני אעשה את זה אז בתור ריטואל. אוקיי. רגע, מה אתה עושה בתור ריטואל? את זה! את זה! אוקיי, אז קודם נפתור את שיר. דקסטריטי צ'ק, אני חושב. אתם רואים את שיר כזה, וזה נופל על הצד, וזה נופל בצד השני. וזה נופל על, והיא מושכת את זה, וזה פשוט נמשך מעל. ערן, זה 10 דקות. Can't I take it 10? לא. ומה? 10 דקות יש לי. סבבה. Take a 10 זה עדיין לא משנה. זה כזה... לא מספיק מוצלחת עם לסו בשביל זה. כש-Detect Poison and Disease נכנס לפעולה, כלום. פשוט שום דבר. אוקיי. וכשדיטקט מג'יק נכנס לפעולה, אז הלהב הזה קורן מטרנסמיוטיישן, מאיבוקיישן, ומעוד משהו לא ברור. טרנסמוטיישן ואיבוקיישן? כן. ועוד משהו לא ברור. אני אנסה לגעת בזה. לגעת בזה או להרים את זה? לגעת בזה קודם. אז... נוגע בזה. כלום, שום דבר. זה לא חם, זה לא זז, זה לא מגיב למה שאתה עושה. ממה זה מרגיש לי? איזה חומר? כשאתה נוגע בעדית עצמה, אתה נוגע ב... היא נראית כמו פשוט ידית של לונג סורט ממתכת כלשהי. אתה נוגע בזה, מרגיש כמו מתכת. הידית ממתכת? כן. אוקיי, אני אנסה להרים. תן לי רגע לבדוק משהו לגביך. אני מיוחד, שמעתם? כולם מיוחדים בדרך כזאת או אחרת. אם כולם מיוחדים, אז אף אחד לא מיוחד. נכון! אז אנחנו רואים כזה... רגנר שולח יד להרים את הידית, כולם רגע כזה עוצרים מלזוז, אולי אפילו עוצרים מלנשום וכזה מחכה סנטימטר מהידית, ואז כזה פשוט תופס אותם. זה לא חם, זה אפילו לא כזה כבד. אתה מחזיק... זה מרגיש אפילו... זה מרגיש
חייבו להפעיל פחות מרבע מהמשקל של לונגסורד רגילה. מה הקולות האלה של רגע? וכשאתה מחזיק את זה ביד, אתה מסתכל על זה לרגע, כזה, מה הבעיה? ואז כל הידית, כל האגרוף שלך, פחות עד חצי האמה, עולה בלהבות, אתה לא מרגיש כלום. זה לא חם, זה לא מלחך, פשוט הכל כזה נפער בלהבות, הידית משתנה לך מתחת ליד, היא גדלה קצת, הפומל משתנה ממשהו רחב למשהו יותר ארוך, ההנדגארד ממש מתרחב כמו, ומקבל פרטים כמו של כנפיים של דרקון. הידית עצמה, אתה מרגיש שהיא הופכת להיות כאילו עשויה מקסקסים, ובמקום איפה שאמור לצאת להיות הלהב בדרך כלל, פשוט עולה ומתמצק ראש של דרקון, וזה נראה, וכל והצבע אומר לך דרקון ברונזה. אוקיי, זה מגניב. אני בוחן את החרב הזאת, אני מרגישה למיוחדת. לגמרי. אז אני בוחן אותה, קודם כל אני מנסה להבין איזה עבודה זה, עבודה אלפית, גמדית, אם אני מזהה את המתכת, אתה יודע, הדברים האלה. כל מה שאתה מנסה להבין מהמבנה על המתכת עצמה, זה נראה כמו ברונזה. המבנה עצמו, אין לזה שום סממנים של תרבות מוכרת. וגם, זה גם, אתה יכול לשים לב בלי בעיות, שזה לא שזה ידית, ואיפשהו הלב שלה חסר, אין חור שאליו מכניסים את הלב, פשוט אין כלום. זה פשוט חלק. אוקיי, זה מעניין. אוקיי, זה מרגיש לי שזה חפץ שצריך attunement? או שאני צריך לזרוק על זה identify? אתה יכול או לנסות לעשות על זה attunement, או להטיל identify. שור, אני אטיל את זה, בתור קסם זה דקה אני חושב, לא? כן, אני מאמין שכן. אוקיי, אז כדי לא לבזבז לנו הרבה מאוד מהזמן שכבר בזבזנו, אז אני אעשה את זה בתור קסם. מה שאתה יודע על זה, שזה למען כמה פרטים מאוד מעניינים. דבר ראשון שהלחש אומר לך זה שזה סאנבלייד. עכשיו, סאנבלייד בפני עצמו הוא לא נשק אגדי, זה לא שיש רק אחד ממנו, אבל הם נדירים. והם בדרך כלל לא מגיעים ככה סתם, זה לא משהו שאתה פשוט בונה לך בסדנה שמתחשק לך. וזה, זאת אומרת, בדרגת קושי שלו הוא נחשב רר, אבל הוא דבר די מיוחד. בספציפית זה, יש לו שם, הוא נקרא Sunlight's Wrath. Sunlight's Wrath. אוקיי. אני יכול... הוא חפץ שממש טוב, בדסטיני. היי, אתה גם יודע שכל מה שאתה צריך זה להכניס את ה... כן, הוא דורש attunement כדי להשתמש בו כמו שצריך, אבל ברגע שיש לך את זה, אתה צריך רק to put your mind in the right place, והוא שולט עליו. הבנתי, אני יודע למה זה הגיב לי כאילו ולא לאנשים אחרים? מה זאת אומרת? הם קיבלו מזה נזק, אני לא. כשדסטיני הרימו את זה וכשהאימפ הרימו את זה, זה... כן, זה it lashed out. כאילו... אז אני יודע למה? אתה מרגיש שזה יותר מ... אפילו יותר מסאנבלייד רגיל, יש לו היסטוריה, יש לו שם, יש לו לא בדיוק סנטיאנס, אבל נטיות. אוקיי, אני... טוב,
אני חושב שאני צריך לבחון את החפץ הזה יותר. אני אנסה להתחבר אליו בפעם הבאה שיהיה לנו איזשהו מנוחה קצרה. רגע, אז מה העניין איתו? רגע, שיר לא יכלה להרים את זה? שיר ניסתה. רק לא ניסה. מה האליימנט של? של מי? האליימנט של... לכאורה. זה רק בשביל הפרוטוקול. אבל גם רגנר הוא לא פרגול. בגלל זה היה לכאורה. כן. תשמע, יש לה אימפ אפל ורשע שמשרת אותה. הוא לא אפל ורשע. הוא לא אפל. רגע. אז רגע. Evil, I'm telling you. אז למה אמרת שזה הפריע לה? הפריע לה למי? לדסטיני. אני לא יודע, אולי הוא לא אהב את האימפ שלה, אני יודע, אני גם לא אוהב את האימפ שלה, אז קשה להאשים אותו. זה לאו של אור, לפי השם שלו. טוב, אז לי אין אימפ, תן לי גם לנסות. בפעם דסטיני, אנחנו לא הולכים להיכנס לזה עוד פעם שהמציאות שלנו עובדת לפי זה, ולכן זה לא גזעני, זה מדעי. רגע, מה גזעני לא גזעני? עליו גזעני. עליו גזעני כי הוא נגד אנשים, או נגד יצורים אפלים ורעים כמו אימפים. לא, הוא גם נגד דסטיני שהיא... טוב, שהיא אסוסייטד וזה. אולי שהיא זה איבל בי אסוסיישן. כי היא טיפלינג? אתה אומר שכל הטיפלינג רעים? לא, אבל אני רק אומר, יש לה אימפ, אז יכול להיות שיהיה קצת מהרוע שלא דבק בה. אולי היא צריכה לעשות ניקוי קרמה ולרחות במקווה, אני לא יודע. רגע, אולי בכלל החרב לא, הוא פשוט לא אוהבת את מיסטרה בגלל ששאר החליפה אותה באיזשהו שלב. טוב, אני חושב ש... אנחנו עושים רע לדרקון. אני... חומיק, תן לי לנסות לגעת בחרב. אוקיי. אני חושב שאתה תופס את החרב מהיד שלו. טרו ניוטרל, נכון? מה? כן, טרו ניוטרל. שירי טרו ניוטרל. אם זה אליימנט, אז כן. שיר לוקחת את החרב? כן. זהו? ואתה, תלנדן, אתה עדית. טוב, זה פועל, זה סבבה. עבור, אתה רוצה גם? נראה, נו. כך. עבור, אתה פשוט מניחה לו את זה ביד, או שהוא לוקח את זה? היא מוסרת לו את זה, כאילו. אתה בא לתפוס את זה, אתה חוטף 9 fire damage בתגובה, ו... זה כמו לגעת בקירה עם רותחים. מעניין. מאוד מעניין. טוב, בכל מקרה, אני כמו שאמרת, אני אבדוק את החרב הזאת יותר בשורט רסט הבא ונראה אולי אפשר לקבל את זה יותר פרטים. אם זה בסדר מבחינתכם. טוב, אז אתם רוצים שנלך לאזור האחרון ששם דסטיני אמרה שיש את החרב? אוקיי. בוא נצא אז. יאללה. טוב, יאללה. זוכר גזענית, היא עוקפת אנשים לפי גזע. או שהיא לוקחת אותם לפי תואר המידות שלהם. אנחנו עדיין לא יודעים את זה, אז בואו לא נקפוץ למסקנות. אני בחור טוב, אני לא יודע מה הם רוצים. אנחנו עדיין צריכים לנהל עם זה דיון, אבל שיר התחילה לדבר על כל מיני דברים מרושעים שעשית. אני לא חושב שעשיתי שום דבר מרושע. אינסייד צ'ק. אתה ושמאל ביחד רצח... אברוס חושב, אברוס מאמין לחלוטין שהוא לא עשה שום דבר מרושע. אברוס, אבל אתה ושמאל פשוט רצחת אישה זקנה, כי היה לה בספר דברים שלא אהבת. לא. היא מתה כי היא נקרומנצרית שהעלתה שלדים ועל מתים במבוך כדי שישמרו על חבורת בגברס ובעצם השתמשה במתים לצרכים שלה. זה מגעיל, זה גועל נפש. יודע אם אתה איש עסקנה ונחמדה שעזרה לנו? אתה יודע מי מקושר לאלמתים? רוע! הזדון! רוע! נכון, אין דבר כזה להקים אלמתים בצורה טובה, אז איך מה שעשיתי זה משהו רע. Here's a point. היא עושה פעולות רעות, and I did, and דאגתי שהיא לא תוכל להמשיך לעשות את הפעולות הרעות שלה. אני חושב שאני בן אדם טוב.
באופן עקרוני, יש משהו במה שעברוס אומר, לשימוש בעל מתים זה דבר שהוא מרושע בפני עצמו. אתה כאילו, שאתה מעלה על מתים, אתה כאילו נותן תפילה לאורקוס. האם זה לא דבר רע? בזה אני יכול... תראה. אבל זה לא חייב להיות אורקוס, זה יכול להיות גם כמה אחרים. אני לא חושב... אני לא חושב שזה רק אורקוס, מאחר שזה משהו שלמיטב ידיעתי שכל הכהנים יכולים לעשות, אבל אני כן חושב שיש כאן את מידת הבחירה, ואם לעשות את זה או לא לעשות את זה. והעניין הוא לעמוד בפיתוי ולא לעשות את זה. תראה, לא, כאילו, איך זה עובד? הרי כל האלים נותנים לך אפשרות לעשות את הקסם, אבל זה נגיד... אוקיי, יש אלים שנגיד קשורים לאש. או, האלף הולך להסביר לי על אלים, זה הולך להיות טוב? לא, לא, אני מסביר, אני באופן מאוד כללי. קודם כל, יש לי proficiency ב-religion. או, יש לי proficiency ב-religion, הרחבתי על זה יחידות בבית ספר, אה? לגמרי, אולי עוד מעט תגיד לי גם איך... לך, כמה פלוס ב-religion יש לך? I am a cleric, it's my job, you imbecile. כן, איזה ציון קיבלת, הוא שואל. אני לא קיבלתי ציונים, אני מחלק ציונים, אם כבר, אבל כן, דבר אליי, שתף אותי את חוכמתך, מה אתה יודע על האלים? שאתה, בעצם, יוצר משהו, שאתה, גם אם אתה מאמין של אל אחר, אבל אתה יוצר נגיד משהו, אתה סוגד למורדין, שאתה עושה את זה. הפעולה מחזקת את מורדין, לא? אוקיי, תמשיך. אבל ליצור דברים, כאילו, אז רק עצם פעולה נותנת את הכוח למורדין. עכשיו, אורקוס הוא האחראי על מתים. אז כל פעם שאתה מכריע על מתים, עצם היצירה שלהם מחזקת את אורקוס. אבל אתה לא מתפולל לאורקוס בשביל ליצור אותם. גם כשאתה יוצר נשק, אתה לא מתפלל למורדין. הבנתי, אז פשוט שגית בלשונך כשאמרת את זה קודם. כן. אוקיי, מעולה, אם כך אנחנו יכולים לסכם שטעית ואפשר להמשיך. אוקיי. טוב, בכל מקרה הנקודה היא שבעניין הזה אני לא יכול להאשים אותך יותר מדי. מי שמתעסק עם מלמתים, סופו להיות מת. מי שמתעסק עם מלמתים, ישן עם מלמתים, אני לא בטוח מה רציתי להגיד את זה. כנראה שיהיה על מת. איך אגב, הבחור הזה אמר שהחדר נמצא איפשהו פה, אז כאילו... זה כנראה היה החדר ששם עשו את הטקס, אתה חושב שיש בחדר עם הערפל עוד דלת סודית? בום! יכול להיות. טוב, נסתכל פה בואו נבדוק, אנחנו כבר כאן, אז בואו נבדוק מה יש כאן. סם! קביר, בואי. הם הולכים איתך, פשוט אני אעשה סתם רק שזה רלוונטי. החדר הזה נראה כמו איזשהו סוג של חדר מגורים קטן. למה הוא לא אמרה לי את זה? אוקיי. יש פה בנק בדס ומדפים לאחסן כל מיני דברים. אתם רואים פה אוכל ומים וקצת כלים וכן, בקיר הדרומי יש קשת גדולה מאבן. על כל צד יש חריטות של מה שנראה כמו אלפים. צד, כל צד יש אלף לבוש מאוד מעט ואחד אלף זכר, אחד אלף נקבה והאלף נראה כאילו צורח בכל כוחו והאלפית עושה לו כזה בגישה הכי רגועה שיש. דו צ'אט. אוקיי, אידנטיפיי. אברוס, תנסה לצחוח. שור, לא חושב שזה יעבוד, אבל זרום. איפה מיסטרה שצריך אותה? אתה סתם צורח על זה? כן. אתה רואה? לא, לא קורה כלום. Identify.
עשר דקות, אידנטי. אמרנו שהאידנטיפייר נותן לך את כל המידע הלך להפעיל את זה? כן. כן? אוקיי. זה מה שעשינו עם שערים. אוקיי. מישהו צריך לצרוח תחת סיילנס. אני יודע לאיזה קומה זה מביא? לא. יש לך את הקסם? מוכן? לא, אין לי את הקסם מוכן. אוקיי, אז צריך לנסות אותו בהזדמנות. אני יודע אם יש לי אותו בכלל, רגע. אני די בטוח שיש לך אותו. מה להגיוני שכן? כי נראה לי שאתה... כי אני זוכר שהשתמשנו בו בקרב נגד הבנשי. השתמשנו בו כי היה לנו צל שם. אולי אני הטלתי אותו? אתה יכול להטיל אותו אם אתה רוצה. זה... אין לזה לוויזארד. אז צריך להכין אותו. אז אולי יום אחר אם אנחנו נרצה. לפחות זה ריטואל. כן? סיילנס זה ריטואל? כן. וואלה, בטוח. לא נראה לי זה. אני גם לא, נשמע לי לא נכון. כן, כן. כן, וואו. טוב, מגניב. זה לחש נפלא. אם אתה רוצה שיהיה לך רגע קל לקרוא ספר בלי שיפריעו לך. למה סיילנס זה קונדישן? כי אתה יכול להיות סיילנס. לא, זה כנראה נכנס לפה כסוג של קונדישן שמייצג את סיילנס על מישהו, כי זה גם אימיון טו תנדר דאמג' וכל הזה. אוקיי, מגניב. אז תגידו לי מתי נרצה להכין, מתי נרצה לנסות זה, ואז יום לפני ואני אכין. בואי נעשה מחר. אוקיי. בסדר גמור. טוב, אולי תדע לאיפה זה יוביל. טוב, אז נמשיך. בחדר הזה יש עוד דברים חוץ ממיטה ושאר? זה מה שאתם רואים. מתחת למיטות, דברים... לא, יש פה שש מיטות כפולות וקצת כלי אוכל. אמרת שיש גם אוכל, אמרת, נכון? אז שלא לוקחת לה משהו לנשנש. תגלגל לי קוף 10 פלוס 2. שני קוף שש. רן, אינבסטיגיישן, חדרים, פתחים סודיים, משהו? את מוצאת מספיק בשביל לארגן אספקה של שישה ימים. טיפה יותר בלישוש, סבבה. ואם אתם רוצים לאסוף מפה גם מסקית או שתיים, זה גם אפשר. כן, אלון? לאסוף מסקית? מסקית. לי אוכל. מסקית. מסקית. אוקיי. חשבתי שאמרת מילה אחת. מסקית. כן. תיארתי לעצמי שלא הייתה הכוונה לכלב. כלב? כן, אין כלב מסקית. קרוב מספיק. לא. מה? יואל לוין. יש כלב מסקית. מסטיף. באמת? מסטיף. חשבתי רגע משהו אחר, לא משנה. וואל. ערן, תזכיר לי מה זה? מה זה? השלד הזה. רגע. אמרת על תוצדיות? כן. גיינס וסטגישה. גיידנס. אתה לא שם. אוקיי, אז... לא תקבל גיידנס. לא, רגע, זה קיפ היי, לא קיפ לו. כן, רגע, בוא נסתכל. 16. אתה לא מוצא תוצדיות פה. לא. לא, אמרת שתחפש גם בחדר של הערפה, לא? כן, אני צריך לחפש בחדר של הערפה. אז לזה אני נותן לו גיידנס, ערן. אז כן, זה כזה, אני הולך רגע לחפש תוצדיות, אני לא רוצה להשאיר any stone unturned, וכזה גיידנס. שו, אני נותן לו צ'פחה כזה. כן. אוקיי. שמורדין יהיה איתך.
קיו. 25 זה יותר טוב, אתה רוצה להוסיף על זה את ה... את הגיידנס? תמיד, ברור. אתה יכול לשמור על זה עד דקה. לא. אני לא מאמין בלשמור. 26. אתה עובר ומחטט, כמו שאמרתי, למעט החדר הזה, החדר הזה כבר לא ערפילי כרגיל, הוא רק כמה סנטימטרים של ערפה על הרצפה, כמו בכל שאר החדרים. אתה עובר על הקירות, וכנראה אתה מצפה למצוא פה מה שגיליתם קודם, אז אתה גם מוצא איזושהי אבן שאם אתה לוחץ עליה, היא סוג של טילט החוצה, ואז תופס את זה. ומזיז חלק שקודם היה בלתי נראה אחורה. חבר'ה! מצאתי דלת סודית! דלת סודית! דלת סודית! דלת סודה? סודית, טיט. כשאתם מגיעים לחדר הזה, כשאתם מגיעים לחדר הזה, אני חושב שדבר ראשון, אברוס מזהה את הריח. של צועה של הטלפים, כי זה מה שמכסה פה את רוב הרצפה, והתקרה היא לא מסוטטת עם טיילס, היא תקרת מערה מאבן גסה עם נטיפים קטנים, לא רציניים, ותלויים מהם בכל מיני מקומות וסידורים כמה וכמה וכמה הטלפים. שיר אומרת למלודי לכי לשחק. זה בסדר, יש למלודי את שיר שתארו כל הטלף שיפריע למלודי. כאילו, היינו באזור הזה. כן, היינו פה. יש פה עוד דלת, רוצים להסתכל עליה או... בוא נסתכל עליה. אחרי גדול לא בטוח לאן להסתובב. רגנר מסתובב, זה פשוט לוקח לו זמן, הוא איתי. בכל זאת גמד. כן. כן, טוב. גמד בשריון כבד. כזה, הוא מסתובב, טום טום טום. גמד גמד שעל הקיר. אני לא על שום קיר. כן, המקום הזה גם ריק, מאובק. ונראה לי שאתם מכירים. היינו פה. כן, כן. היינו פה. כשדסטיני מגיעה לדלת, היא רואה היא שמה לב, כנראה, מאז שזה קרה לפעם הקודמת, שהפסל שעומד כאן, הראש שלו קצת מסובב לכיוונכם. לא מספיק בשביל לגלות משהו מתחת לברדס, אבל כן. הוא זז מהפעם הקודמת שראיתי אותו? כן, ככה זה נראה. שהוא, כאילו הוא הסיט את הראש לכיוונך. אתם רוצים לעשות פה איזה ניסוי אולי עם החרב והפסל? החרב והפסל? יש לה מקום להחזיק משהו? יש לה שני דאגרס, לא? יש לה כבר משהו בידיים. החדר עצמו מלא ערפילים, אז קשה לראות בבירור מעבר לזה. למה את שואלת דסטיני? כי הפסל הזה מתנהג מוזר. למה אתה חושב שזה קשור לחרב? יש סיבה או שזה סתם השערה? גם החרב מתנהגת מוזר. דסטיני, למה היא מתנהגת מוזר? כי היא לא אוהבת אותך? דסטיני, עכשיו הפסל הזה פועל כמו הפסל שראינו קודם? שור. היא הפסל הזה מה כמו שראינו קודם? כמו הפסל שראית קודם, שדיברתי טוב והוא הביא לך דברים. תזכיר לי? פסל שמתייחס אליי זה מוזר, פסלים לא אמורים לזוז. וכשאת מסתכלת מקרוב? אני מסתכלת מקרוב, אחד הפגיונות חסר.
עכשיו יש לו מקום ביד לחרב. מבחינת כולכם, מה שאתם זוכרים, תמיד החזיקת פגיון אחד. על מה את מדברת? תמיד החזיק פגיון אחד דסטיני, את מרגישה בסדר? אני אגיד לך את מה שאמרתי לך מקודם, פסלים מדברים אלייך, תדברי אליהם חזרה. דסטיני, יש לי זיכרון די טוב, והיה לה סכין אחד. דסטיני, בואי רגע. אומייגאד, אנחנו עושים לדסטיני גז לייטינג. דסטיני, בואי רגע. רגע נראה מסמן לך כזה ככה. אבל אני חושב רגע, מתקרבת. זאת אומרת, מבחינתכם, כשראיתם את הפסל הזה קודם, היה לו רק פגיון אחד. למרות ש... אברוס ורגנר חיטטו בזיכרון שלהם וזה נראה כמו פסל של שר ולפי הזיכרון שלכם הנשק המועדף של שר הוא שני פגינות. אוקיי, אני מסמן לדסטיני ככה, אז היא אמרת שהיא מתקרבת? כן. רגנר בודק לה את המצח כזה? לא נראה שיש לך... רגנר, אתה לא רציני, אתה לא מאמין לי. לא, אני רק מוודא שאין לך חום יקרתי. אוקיי, דסטני. אז... כן, סליחה, שיר. דסטני, אם רק את רואה דברים, אז לך וזה הפסל, אז תדברי איתו. מקודם צדקתי כשאמרתי את זה, ואני כנראה צודקת שוב. תמיד תדברי עם פסלים שמדברים אלייך. זה כלל בחיים. אוקיי. אז... יורדת על ברך אחת, נוגעת בבסיס של הפסל. ושואלת, את רוצה שאני אתן לך את החרב? אין תגובה. אוקיי, אני אנסה בכל זאת, כי אני יודע שאמורים להיות לפסל הזה שני פגיונות, אני אנסה... טוב, אני אנסה לעשות את מה שהצעד דסטיני, בין אם זה רק בשביל לראות אם זה עובד או לא. אני אקח את החרב, היד זה די גבוה אני מניח, נכון? לא, היא מחזיקה את זה, היא מחזיקה, היא עומדת ככה עם הגלימה שלה והברדס, ברדס ככה עליה, והיא עומדת פחות או יותר ככה. הבנתי. אוקיי, אני אנסה לקחת את החרב ולתקוע לה ביד. איך שהיא מחזיקה, היא מחזיקה את הפגיונות באחיזה הפוכה, זאת אומרת ככה והפגיון לכאן, אז אתה מנסה... ככה, הפוך. כן, אתה מנסה ככה לדחוב את זה, וזה פשוט כזה, אתה תוחב את זה, אוקיי, וזה נופל החוצה. אני כזה מסתכל כזה על דסטנים. ניסינו! ואני ארים את זה בחזר. יש לנו סכין? אני סכין? כן. נראה לי שיר ארים איזה משהו, לא? כן, יש לי סכינים. אז אולי צריכה לנסות את זה. אני בעד שדסטני תנסה. אוקיי. כן. לא השתתי דחת סכין מיוחדת ש... לא, שהנשק האהוב עליה הוא שתי סכינים ועילה של כסף. תראי, שיר תופס את הפגיון בלבלה ומגישה לדסטיני את הידית, תחי. פגיון רגיל. כן. כן, אוקיי. חלוטין רגיל. מנסה להניח את הפגיון ביד שלך. את... את כזה... לוקחת את הפגיון משיר, ואת כזה... קצת בחשב שסתכלת על הפסל, ואז כזה... זירות מכניסה את הפגיון למקום מתחת לברדס את רואה כאילו את מסתכלת לתוך לילה אינסופי שני כוכבים מנצנצים במרחק ולרגע זה יוצאת מזה אחרי שנייה עושה סוג של דאבל טייק ושוב הכל חשוך ואת מסתכלת למטה מחזיקה בקצה של הפיגיון אובסידיאן השני של הפסל וכולכם תוהים למה לכל אורחות היא מחזיקה את הפסל ככה? רגע, מה? תחזרי למשפט האחרון? מהנקודת מבט של רגנר אתה ראית את דסטיני פשוט ניגשת להחזיק את הפיגיון המפוסל של הפסל. רגע, היא נתנה את הפגיון שלה ואז היא נגישה לפגיון שנמצא אצל הפסל? לא, תמיד הפסל לא שתי פגיונות, היא פשוט מחזיקה אותו מוזר עכשיו. אז... אוקיי. לשיר חסר פגיון על החגורה עכשיו? לא, תמיד היה שם מקום פנוי. אוקיי. טוב. את רואה שום דבר לא קורה. דסטיני, הכל בסדר? הגשת משהו?
שנגעת בסכין? כן, אני ראיתי משהו לרגע. דסטני, דברי כבר עם הפסל, אמרתי לך את זה אלף פעם כבר. למה את לא עושה את זה? אני הרגע עשיתי את זה. לא, את סתם הלכת להחזיק אותו מוזר. דסטני, בואי רגע. אוקיי, רגע, נרתה בשטויות שלך, אני מרגישה בסדר גמור. כאילו, את פשוט באת ונגעת פסל בסכין. את פשוט מתנהגת קצת מוזר, ובדרך כלל הייתי מצפה להתנהגות כזאת משיר. No offense. תראו, אני עשיתי איזשהו קשר, ואני לא יודעת, היא גרמה לי לעשות את זה. אוקיי. האלה גורמת לך לעשות דברים. אוקיי, או שהיא נביאה, או שהיא סכיזופרנית. בעולם הזה קשה לדעת. לא, אבל זה לא הגיוני שפלדינים מקבלים הוראות מאלים. גם קלריקים מקבלים הוראות מאלים. כן, אבל היא לא האלה שאיתה אני עובדת. אלים בכללי. ואם עכשיו יבוא מורדין, את לא כזה, לא. אני מצטערת מורדין, אני לא מקשיבה לך. כן, אם מורדין יצטרך פלדינית, ואז אני אקרה באזור שהוא צריך, אז... ברמה העקרונית היא לא תהיה מחויבת, אני חושב. הרצון החופשי שלה תמיד נשאר. כן, אבל כאילו שמורדין מבקש ממך משהו. זה היה כמובן. אני מסכים איתך, אני רק אומר שהבחירה החופשית תמיד נשארת בידינו. טוב, בכל מקרה, אם סיימת לשחק עם הפסל, את מוכנה לזוז? טוב, אנחנו בוא... אני מנסה להוציא את הסכין מהיד המפוסלת. כאילו, את הסכין המפוסלת. זה נראה כמו חתיכה אחת של אופסיניון. טוב, לא, זה ממש מוזר. אני מנסה להוציא את הרגילה שניסיתי לשים. את מה? הסכין הרגילה השנייה שרציתי לשים. ששמתי לה ביד. זה פשוט חתיכה אחת של הפסל. זה נראה עכשיו כאילו זה פסל שלם. לא כאילו שמת משהו. אוקיי, כן, הכל מוזר. בוא נלך מכאן. מה קרה? רוצה לפרט? אני שמתי סכין ממתכת ביד של הפסל, והיא פשוט הפכה לאבן. או. מתי עשית את זה? הרגע, ממש מול העיניים שלכם. לא, את פשוט באת ונגעת בפסל. משהו מוזר מנסה לשחק איתי. משהו מאוד מוזר קורה כאן. נשמע ככה? יכול להיות שדסטיני חולה? או שכולנו חולים. גם סבירות, אנחנו מסתובבים הרבה ביחד. הוא כנראה נדביק אחד את השני. וגם אתם מבלים הרבה זמן במקום מאוד סגור ולא פתוח לאוויר. כן, לא מעובר כאן, כן. אוקיי, טוב, בואו פשוט נתרחק מהאזור הזה וננסה להרהר בדבר. איפה אתה הולך? איפה אתם הולכים? אני הולך לאן שהדרך מובילה אותי שיר. אבל סתם חזרה לחזור. רגע? למה? אני לא חושב שהלכנו לצד השמאלי. כן? אתם רוצים להתערב איתי? לא, לא, יש צד שמאלי, אבל יש עוד שמאלה שלא הלכנו אליו. לא הלכנו עד הסוף שמאלה. הנה, פה היו אח בראשים. לא, אוקיי, כאן היינו, אבל אם נמשיך שמאלה, אז לא היינו שם. לגבי השלט שחלתי להגיד, זה מה שנשאר מהבן אדם היחידי שהיה שם הקולטיסט שלא נלחם בהם, שאח בראשים אכלו אותו. דרך אגב, בואו ניקח את מה שהיה לשולחן עם כל הדברים. כן, לקחנו את זה. כן, לקחנו את זה. נכון, לקחנו. כן, רן רשם לנו את זה. כן, נכון. לא שמת את זה בבור? שמתי, שים את זה עכשיו. אני אכתוב את זה. כן, שלא רוצה לשכח. חזון של מונסטאר. רגע, איפה הקבוצה? כן, אתם בורחים מכולם. אנחנו כאן. נו, מול עוד מהסגרים לדלת של הקולטיסט. הנה, דסטני מצא, רק אברוס. כולם מחכים לאברוס. אני רוצה שאני פשוט אקפיס אתכם את כל הנושא, תגידו. לא, הכל טוב, הנה, אנחנו עכשיו מתקיימים לאזור שלא היינו בו, אני חושב. רגע, אבל אנחנו... דסטני, מאיפה את מרגישה את ה...
מכיוון הדרקון, אנחנו פשוט רוצים להתעכב אם להגיע לדרקון. זה היה רק כיוון הדרקון? לא היה עוד אחד? היו שניים. היו שלושה. בואו בואו, רגע נברח לנו, מה היה? כן, היו נשאר אחד. שניים באזור הזה הכוונה. היו שניים באזור הזה ו... נשאר אחד? כן, נשאר אחד. ודסטיני עדיין מרגישה את זה. ולאברוס זה כנראה עושה איזשהו טיק, כי... זה לא עבר הזמן? כן, עבר הזמן. הלוקייט קריצ'ר של אברוס עבר. הלוקייט אובג'קט של דסטיני נשאר. טוב, אין כאן כלום, זה פשוט מערה ריקה. ערן, זה נראה כמו ירידה לקומה הבאה, נכון? זו אכן הירידה לקומה הבאה. וואו, let's go. גילינו את מה שצריך לגלות. לא, צריך ללכת לדבר עם דרקון. אנחנו רוצים לעשות את זה היום? זה הירידה לקומה הבאה? יפ. ערן, אם אנחנו נרד, כל המשחק ייעצר כי זה לא מוכן או שזה מוכן? המשחק בהחלט יעט, כי אני אצטרך לעשות דברים on the fly. אוקיי, בואו נעשה דברים על הזבוב. קדימה, חברים. אתם לא רוצים להילחם בדרקון? לא רוצים להשיג את החלק האחרון של החרב? לא אמור להרוג את הדרקון אבל. זהו, כשאתה אומר בוא נעשה דברים על הזבוב, אז פורשה מרימה את הכל. לא אמרתם שתעזרו לי לעזור לדרקון? כן, הבעיה היא שהדרקון... לא צריך להרוג אותו. מה היכולות של הדרקון? את יודעת במקרה? הוא יכול להשתגר, לעשות דברים כאלה. ממה שאני יודעת הוא היה דרקון ברונזה. מה שדרקון ברונזה יכול לעשות? מה אתה יודע על דרקוני ברונזה? או, זאת שאלה מעניינת. Let's see. אדולט. נרקנה. ברונז דרגן. אתה יודע שהם בצבע ברונזה. זה ארקנה. ארקנה, ארקנה אני בסדר. זה אמור להיות לך לפחות פלוס אחד, כי אני זוכר פעם אחת קודמת שגלגלת על זה. יש לי פלוס 15 בארקנה. לא, השאלה אם יש לך בונוסים ממפגשים קודמים. כן, ואני זוכר לפחות אחד, יכול להיות שיש עוד, אבל אחד אני זוכר, אז מתייחס לאחד. אוקיי, אז 22. דרקון ברונזה הוא CR 15. יש לו דארק ויז'ן, כמו של שיר, יש לו בליינד סייט. ה-AC שלו יחסית גבוה. ויש לו גם... הוא יחסית ביפי מבחינת העמידות שלו. מבחינת עמידויות... גם מבחינת דרקוני עמידויות זה קל. דרקון ברונזה יורק ברקים ולכן הוא עמיד לברקים. חשמל. יכולות קטומות או משהו כזה אני יודע או שזה כנראה פר דרקון? מה? יכולות קסומות. דרקונים רגילים בפני עצמם לא מטילים לחשים, זה מה שאתה יודע. אוקיי. שדוגון, מה אני יודע עליהם? מה? שדו דרגון, מה אני יודע עליהם? שדו דרגון זה כבר עניין אחר לחלוטין. שדו דרגון כבר גלגלת, אתה יודע שהם די עמידים לנקרוטי. נראה לי גם היה קור, אבל אני לא זוכר ל-100%. שהם דרקון שמושפץ, זה משם הפלוס אחד שיש לך. Shadow Dragon. Shadow Dragon זה כבר יהיה religion, כי זה... זה כבר דברים לא טובים. תגידו, היינו באזור של כספת הצללים ומה שמתחת, זה נכון? וואי, אלוהים, למה אני מגלגל כל כך רע? כן, אבל... אוקיי. Shadow Dragon זה לא יצור שנוצר בפני עצמו, זה בדרך כלל משהו שמעוללים לדרקון אחר. וזה קסם אפל ומושחת. די הופך אותו לסוג של צל חי. אתה לא יכול גלגול כזה, אתה לא יכול להעריך יותר מדי מה בדיוק זה נותן לו, אבל אתה יכול to assume מהנתונים האלו. טוב, okay. חברים, אנחנו... אז בוא נלך שוב לחלק של השלופל פה. למה אנחנו... מה אנחנו עושים עכשיו? לא רוצים... משם, משם הרגשתם את הדרקון. הולכים להציל כן. דרקון, לא? כן. To the shadowfell and beyond. זה, אני מסמן לך, ערן, לאן להזיז אותנו. רגע, מה השעה? השעה היא 1:45. צהריים, אוקיי. Okay. טוב, כולם מוכנים עם קסמים? חושב
כנראה. זה אמור לעבוד? כן. כן. אלו לא פה. גם הפרגוד לא פה. הפרגוד גם לא פה. אני סבבה עם קסמים, יש לי כמעט הכל. גם שיר כמעט פול. יאללה, let's go. שנייה, יש פה דלת שרצינו להסתכל עליה. כן, זורק רגע לפה. אוקיי. כן. אתה עוד דלת שרצינו להסתכל עליה. לברוס? סם! אני אביא אותם כי פה שמספק את אור. פור שאחר כך מביאה לנו חשבון חשמל. לא חשבון חשמל, את מספקת חשמל. מספקת אור, חשמל. זה בחינם? כן. זה שיר משלמת על זה, זה הכסף של שיר. אגנר, תפסיק לרוץ! אני לא רץ, אתם זוחלים, ואני אומר, ואני גמד. בתור גמד אתה עצן. אל תשכחו להסתכל על התקרה לתקרה ויש עוד הרפדים. החדר הזה מכיל כמה כיסאות עץ, רובם הפוכים על הרצפה. יש שטיח נחמד גם על הרצפה, הוא נראה ישן ולא מטופח. יש שטיחי קיר גם, הכל קצת מתפרק עם עובש, ונראה כאילו מה שהיה פה, זה היה מאוד מאוד יפה לפני איזה 100-200 שנה. זה בינתיים. אוקיי. יאללה, בוא ניכנס לבפנים, נביא ל... נעבור אוס לבחון. כן, בוא נראה. כולם לגלגל... כל מי שבפנים לגלגל וויזדום סייב. ברור. כולל מלודי? כולל מלודי. אם היא בפנים, כן. איזה כיף, עם פרופישנסי 15. רגע, זה בלי הבונוס של דסטיני. דסטיני, כן, זה הבונוס של דסטיני. אז זה 20. כן, שיר ורגנר גם מקבלים את זה אם רוצים. 20? שור, נותנים בחינם אני לוקח. ועזרה ב... 15, 12. מלודי 15 ועזרה גם פלוס 15. וואו, אלוהים, מה זה כל הגלגולים הגרועים האלה? כשאתם נכנסים ככה, אוקיי, הכל נראה טוב, בוא ניכנס לחדר, אתם נכנסים פנימה, הצללים שבקצוות מתמצקים לגוף אחד גדול שנראה כמו ראש עצום של דרקון מצל מתנדף, והוא כזה פוער את הלוע שלו לכיוונכם, נוהם עליכם, כל מי שהשיער שלו לא אסוף או איכשהו פזור ככה מתנפנף באוויר. עזרה טס החוצה בצרחות וכולכם כזה... זה רגע שלהם. תחזירי אותו שיפסיק לצרוך בבקשה. אוקיי, קורף לו במחשבה, עזרה, הכל בסדר. רגע שלהם. את שומעת אותו כזה. אבל אחרי איזה דקה הוא נרגע והוא יחזור. לא האימפחי אמיץ, אה? שיר מרימה את השטיח ומסתכלת מתחתיו בזמן שהאברוס עובד. Please roll a wisdom perception check. Perception זה לא בדרך כלל wisdom או שאני מתבלבל? כן, כן, ככה, לא, אני קורא ישירות, זה ככה הם קוראים את זה להגיד את זה ולהקריא את זה בספרות הרשמית. אוקיי. אברוס, אתה מוצא משהו? אני ומלודי מחפשות פה ביחד. אני רק אזכיר שהפאסיב פרספשן שלי הוא 19, למי שרוצה לדעת. אז בזמן ש... אז מה שאנחנו רואים ככה, עם הפרטים שנפרסו בפנים כרגע, אנחנו רואים את שיר ככה מרימה את השטיח, מסתכלת למטה, יש קצת פחות אבק תחת לשטיח, חוץ מזה הוא נראה די אותו דבר, ואז כזה רגנר עובר לשטיח, מסתכל למטה, put that back,
ואתה קולט שממש תחת שכבת אבק וכמעט פזור לחלוטין על השטיח יש תבנית נראה כמו איזשהו רויאל קרסט של ירח אומרים שבריר ירח? קרסנט מון? סהר סהר, מצוין ירח סהר, כסוף וארבעה כוכבים על רקע מה שנראה כנראה בעבר היה כחול מאוד יפה אפשר לדעת אם יש לזה קשר לדעת? שנייה, אלון? יש לך לק על יד שמאל? כן אוקיי, אני כזה שנייה לי, היה לי כזה יש לו לק על יד שמאל? כן, זה קצת יורד, אני כנראה אחליף את זה עוד מעט רגנר גרגל היסטורי צ'ק, אבל בחיסרון זה לא רליג'ן? לא, זה לא רליג'ן אה, אוקיי אני באמת, אני צריך לזכור, אמרתי לכם, תגרגלו מה שאתם רוצים, אני אגיד לכם בעתם רגע ערן כן זה לא סטרייט אינטליג'נט כדי לקשר בין הסמל לשם מון סילבר ששמענו פה מלא? גלגל היסטוריה מונסטר, לא? מונסטר איפה זה? מינוס אחד לגלגל יותר מהבחור עם הפלוס שלוש סליחה, גם אתה מורגל בחיסרון גלגל להיות קופסרים? כן, שחר אתה שכחת שאמרת שאתה עושה עכשיו attunement ל-Headband עשיתי attunement, זה לא הוסיף את ה... לא יש לך... יש לך proficiency בזה, שחר? במה, בהיסטורי? כן כן אוקיי, אז אמור להיות proficiency אז אמור אותך פלוס מונה, לא? כן, כן, אני רואה, זה לא עדכן עשה לך 5, גלגלת 12 ערן, אתה יודע למה זה לא מעדכן? זאת שאלה מעניינת headband of intelligence of intellect למה כולנו אומרים ב-headband of intellect? לא, headband of intelligence לא יודע כאילו, כנראה כי הסטאט הוא intelligent כן חשבתי שכשאתה עושה לזה הטיון זה אמור לבד אתה צודק, זאת החלטה, זאת השגה לגמרי הגיונית עד כזה וסיסטם אביליטיז value override ל-19 אתה יוצר עכשיו פאסיב אפקט כזה? כן זה לא התווסף? לא, עדיין לא, עדיין יש לי כאן 8 אני רואה כן ואתה attuned equipped identified proficient system abilities intelligence איזשהו מעקף לזה טוב, אני ארוך את המוד כן, לא הכל מסתדר בדיוק עם ה... זה משתנה איך עכשיו? בואו נראה עדיין 8 רגע, אני אנסה סתם לגלגל את זה, אולי אני רק רואה את זה 8 כן, לא, אני גם רואה את זה עדיין עם מינוס 1 טוב, אז נפסיק עם זה כרגע ונראה מה קורה עם זה ויש לך אינטליג'נס 19 אוקיי אז מגניב, אז זה פלוס 4 זה בעצם אמור להיות עוד לא, סליחה זה פלוס 5 למה שגלגלת כן, אמרתי ועוד חמש אוקיי, אז לשיר זה שש אל המושג לרגנר זה 12 אז כן, לרגנר זה דווקא... רגנר הוא זה שמחבר את כזה מון סטאר מון סטאר מון סטארז אוקיי, אז כן, אני אומר לכם
שזה כנראה של הסמל של מונסטר? כן, כנראה שזה הסמל של מונסטר. אוקיי, כנראה זה הסמל של מונסטר. יש כאן עוד משהו בחדר הזה? כאילו, אני רואה שיש כאן את הדברים האלה שהם נראים כמו כיסאות רפאים או לא יודע מה הם. הם כיסאות עץ ששפוכים על הרצפה, חלקם שבורים, פשוט הכל פה חסר צבע. מה שמזכיר לי, בגלל שהוספתי את הדבר הזה, אז צריך להיות מין כזה. ככה יותר מתאים. שאלה, כאילו אני מחפש דלתות סודיות. גלגל אינבסטיגיישן. לא, אין פה דלתות סודיות. אני צריך עוד ביתרון, רגע. אוקיי. מנצה, זה פשוט טי. חצתי על זה. לא, אתה לא מצא פה שום דלתות סודיות. פעם הבאה תנסה עם אלט. אני מנסה את הרמאות, לראות אם... את הרמאות? לא אמרנו שתעדכן את התוכן של זה כדי שזה יגיד לנו באמת מה זה אומר? אני... did we? Maybe we did. רגע, שנייה, בוא אני... כן, אני לא זוכר את כל הפרמטרים באופן קבוע. זה בפיצ'רס שלך? זה בפיצ'רס, כן. היסטוריקל נורד. כתוב שם... תראה, זה כתוב שם, אני לא יודע למה זה לא זורק את זה. כן, לא, לא, זה לא... לחץ על האינפו? טוב, אני צריך ללחוץ על האינפו משום מה. כן, אתה צריך ללחוץ על האינפו. אבל... טוב, אני אנסה לזכור את זה פעם הבאה. צריך ללחוץ על האינפו. המקום הזה ספציפי? זאת אומרת, כל מה שראיתם עד עכשיו זה נראה כמו עוד קומה שהלסטר בנה כדי to fuck with people. אבל החדר הזה נראה כמו ממש חדר מפגשים, או כזה gathering room, או חדר ישיבות, רק בלי השולחן, של בית אצולה מלפני המון זמן. אוקיי. איזה מקום מוזר לבית ישיבות בשבילו גם מדהים. כן. לא, זה אותו הדבר. אתה רוצה לזרוק גם את סטון קרנינג, אבל זה כבר זרקת, לא? אז רגע, זה ההיסטוריקל נולדג' יש לי אותו כבר כאן, אז אני לא צריך אותו גם למעלה. אוקיי, בוא נעקוב אחרי דסטיני. כן, יש לי סטון קרנינג, אבל... זה לא נראה לי משנה. אבל אני לא חושב שזה קשור. Origin of Stonework. זה בעיקר בשבילך שתגיד לי, האם הבדיקה שאני עושה קשורה לסטונוורק או משהו כזה? אז אני אגיד לך כן, אז אתה יכול להגיד על ביתרון. הבנתי. לא, זה... אוקיי. זה אקספרטיז. כן, you're considered double proficiency. Double proficiency! היי חבר'ה, בואו נרד כולם למטה. מה, אבל... יש שם דלת. היא כנראה מובילה למקום מסוים. תסתכל למעלה, היו ערפדים מקודם על התקרה, אל תפתח את הדלת הזו. אני מסתכל למעלה. קודם כל, שדסטיני תגיד לנו מאיזה כיוון. אוקיי, דסטיני. כי איפה שהיא מרגישה זה כנראה הדרקון. אוקיי, אז דסטיני, תובי לי את. מבחינת דסטיני זה דרומה קצת מערבה. אז בואו נלך לכיוון של החרב. כן, זה רעיון טוב. כשאתם מגיעים לפה... זה לא זז לי. הדלת הזאת נפתחת. דסטיני רואה את הערפד שם, שפתח לדלת כרגע. הוא מסתכל על דסטיני, וסוגר את הדלת. אוקיי, יש שם ערפד שאולי לא רוצה הפרעה. תראי לי, אני אלך לדבר איתו. בוא נשאל אותו אם הוא תרם היום לכנסיית מורדין. נראה לי לדפוק על הדלת. בשיר שדופקת על הדלת. מר ערפד, אפשר לדבר איתך? אין תגובה. רגנר דופק על הדלת עם הוורהמר. על הדלת הזאת. זה כבר משהו אחר. כן, לא, רגע, לא משם הגיע ערפד? לא. אוו. לא. אז סגור את זה, למה אתה הולך לשיר? דסטיני, למה אמרת לי שהוא הגיע מכאן? You already opened it and saw all the cool things.
לא, אנחנו רק רואים חדרק. איזה קולסינג, יש כאן בעיקר נאסינג. יש חדרק. בוא תתאר לנו. חדרק. אה, זה מסביר הרבה. אז אוקיי, יש שם חדרק ואנחנו לא ניגע בו כרגע. אהו. אוקיי, אז בוא נפתח את הדלת הנכונה. כן, צריך לשים לב מה כן עכשיו הידן, מה לא נחשב הידן. אוקיי. כן, אני לא יכול, אפשר לזוז בינתיים. כן. אוקיי, אז דס, אז עוד פעם, מי דופק על הדלת? אמרת הוא לא עונה, ואז רגנר עם הוורהמר דופק. רק רגע... את רואה שיר, וורהמר יודע לדפוק יותר טוב. כן, אבל אנחנו רוצים לדבר איתם. אנחנו לא רוצים לדבר עם הרפדים. רגנר, בטח שאנחנו רוצים לדבר, ואז היא אומר, ואומרת בכל, בטח שאנחנו רוצים לדבר עם הרפדים, ואומרת בקשר הטלפתי. בוא נתפוס אותו בהפתעה, תמי לדבר איתו. אני לא מכיר את הדרכים הנלוזות האלה, אבל לכי על זה. יופי. הוא מסמן לך להתקדם. כן, שנייה, אני צריך להפסיק לסמן את מלודי, ולסמן רק את שיר. רק את שיר, לא את האוויר. קדימה שיר, כולנו מחכים רק לך. זה מסמן לי רק את הדלת. כן. או לא, הרפד העיף את הלום. איבדנו אחד בדרך, הוא לא שרד. כן, הרפד, אפשר לדבר בבקשה? לאיפה נעלמת? גלגל פרספשן. פרספשן. וואי, ראיתי משולשים בחדר הזה משום מה. כן, כי זה אומר שזה דיפיקלט טרן. לא, זה פרזווי של רגע. החדר הזה באמת מלא בהריסות, וגם כמה שלדים של דמויי אנוש וגם מפלצות אחרות. וכן, לעבור את הדבר הזה זה לא קל. היא מזהה איפה הרפד עם הגלגול? לא רואה פה שום הרפד. רגע, דסטיני, לאיפה את מרגישה שצריך? למעלה או למטה? למטה. אז שיר, אולי לא נלך עכשיו לזה. ומה אם הוא קורא לתגבורת? אבל את זאת שאמרת לה שדסטיני צריכה להוביל. טוב, אני די בטוחה שזו הדלת שרק תגיד לנו שחוזרים למסדרון למעלה ואני רוצה לבדוק. אני אומר בואו נלך לדרקון לפני ש... טוב. אוקיי. זה יאללה. דסטיני, את רוצה לפתוח? נהיה, רגע, אז אנחנו הולכים להילחם, כן? כן. או לא יודע, אני לא יודע. You wanna take it back again? כן. תתכוננו. יופי. אוקיי. נשאר שמטילה על עצמה. לא יודע שאתה נחזיק את זה רגע נעול עד שאתם תהיו מוכנים לזה. שור. וכן, אני באופן עקרוני... לא יודע אם יש שם קרב. כשדסטיני עומדת מול הדלת, זה ממש אומר לה... ישר קדימה, מאה ומשהו פיט. זה משעשע אותי שהמטיריאלס של ארמור ואגת'יס זה קאפ אוף ווטר, זה כזה כאילו, חלק מהלחש זה לזרוק את המים באוויר, כך זה הופכים לקרח שזה כזה שינק נצמד לשריון. לא, אתה צריך להבין את זה, אירן, אני חושבת לוקחת כוס מים מהספל קומפוננט פאוץ' שופכת על הראש ועושים את זה קופה כשזה יורד למטה. זאת אופציה, אבל דמיינתי אותה עושה כזה את כל התנועות ודברים מגניבים וזה, ואז בסוף היא מוציאה כוס מים ושותה אותה. זה קשה. זה יותר מצחיק שמהנקודה של שיר זה כזה יא שינק טינק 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 וכזה כולם כזה מגניבה פוסט אפוקליפטי כזה, ובעצם מה שאנחנו רואים מסביב זה כוס מים על הראש. מה קורה בלון? מישהו יודע? הוא נעלם לנו. תגידו, איך קוראים לקסם הזה שאם אתה מת הוא מחזיר אותך עם אחד חיים? Death Ward, כן. הוא לא מחזיר אותך, הוא כזה... אתה מתנדנד כמו בפייטליטי ומיד חוזר לעצמך. נפלת לאפס? לא, נפלת לאחד. כן. Death Ward, בוא נראה אם הכנתי את זה היום. הוא קרא את ההודעה ששלחתי לו. מחשב עושה בעיות. נהדר. That's...
הוא עושה ריסטארט. כן, that's a big fight, אנחנו לא רוצים לעשות את זה בלעדיו. לא, לא הכנתי את זה, חבל. אוקיי, אני... אנחנו כן נעשה פוז, אנחנו נחכה רגע לאלון לפני שמתחילים, אבל אני כן אגיד לכם, כן אראה לכם מה שקורה פה. יש פה היכל עצום. כן, ההיכל הזה מיד נראה לכם מוכר, כנראה בעיקר לדסטיני שראתה אותו בתוך הענן המרחף, אבל גם הוא נשמע לכם מוכר מהסיפור שפורשיה דיברה לכם על איך שתפסו אותם, ואתם יכולים לראות בעובר איזה רעד קטן כשהיא רואה את החדר שוב. חוץ מזה הוא נראה נטוש וחסר צבע, אבל די ריק, ואני חושב שאפילו שיר ואפילו עזרה לא יכולים לראות את הצד השני שלו. כן, עד אפשר יש לכם מגיעה, יש מה שנראה כמו עלייה למדרגות לבמה קטנה, ו... that's when things get darker. עוד מישהו יכול להטיל אור? שיר שואלת, עוד מישהו יכול להטיל אור? רגנר? יש לך לייט בתור קלריק? בתור קנטריפ? קנטריפ, לייט? למה שיהיה לי את זה? לדסטיני יש במקרה? כן, לדסטיני חייב להיות דרך הסאב-קלאס שלה. I have word of radiance, but I don't think that's what you mean. כן, דסטיני, את יכולה להטיל לי אור על החץ הזה של, על הבולט הזה של הקרוסבור שלי? שוב. וכן, אני אגלגל כמה דברים פה בשקט. טוב, מרן, אני רק אומר לך, התוכנית של שיר זה להשתמש בהנד קרוסבור כדי לשגר בולט לקצה החדר. כדי? לשגר בולט מואר לקצה החדר. כן, ל-120 פיט. זה הנד קרוסבור, זה הטווח. אוף, איזה גלגולים! טוב, נראה לי זמן לגלגולים מנהלתיים. אני איכשהו בטוח שאלון התלונן עליי בסוף המשחק על זה שלקחתי לו את כל הגלגולים הטובים או משהו. אני כן אגיד לכם שבמה שאתם תגלו אחר כך גלגלתי שני קריטי והכי נמוך הוא 19. אלון, שמעת? אלון, שמעת מה ערן הרגע אמר? הוא גלגל 20, 20 ו-19, זה היה קוביות שהוא גלגל. לא, היו עוד כמה, אבל גלגלתי שני קריטי והתוצאה הכי נמוכה היא 19. אנחנו בקרב. יש לכם... זהו, בוא ניתן את הראונד הלפני שאתם באמת נכנסים פנימה, אז אם אתם רוצים לעשות עם עוד הכנות, כי גם, אולי פספסת את זה, אבל כשאמרתי כשאתם באים לקצה המסדרון וניגשים לדלת האחרונה, לדסטיני זה הכל מתיישר לה, כי זה כאילו ההצבעה לאן שאתם הולכים זה בדיוק מעבר לדלת 100 ומשהו פיט קדימה. ערן, הבנתי שהסאונד של הסטרים לא מאוד טוב. הסאונד של הסטרים לא מאוד טוב? מאיזו בחינה? לא יודע, זה מה שהדס כתבה לי. אני החלשתי אותי והגברתי אתכם. I don't know. אני צריך לדעת פרטים, אני באמת ניסיתי, זה נשמע לי בסדר פעם קודמת, אז אם אפשר יותר פרטים, אני אשמח לתקן. אני אנסה. אוקיי, אני אתגן אותך. גם אפילו להגיד בצ'אט בשידור, אני אראה את זה. דסטיני תהיה לעצמה Shield of Faith. אבל זה לא הגדיל לי אוטומטית את ה-AC, או שאני לא רואה את זה? לא, גם אני לא רואה את זה. היא אומרת שזה חלש, שלא שומעים. אני לא חושב שאני יכול לעשות עוד משהו לגבי זה. האם הכל חלש, או שרק אני חלש, או... היא אומרת שבקושי שומעים, אז אני מניח שהכל. אני לא יכול להגביר את זה יותר, אני חושב.
אוקיי. אז אין מה לעשות. אני למעט אולי ננסה לתת בוסט של 20% להכל, נראה אם זה יעזור. טסטינג, טסטינג, תן לי את עצמך. דבר יותר? מדבר על המחשב. ניסיון... לא, נראה לי אומר למישהו, לא? לא, לך. לי, ספציפית. שלום, זה אני. אני מדבר, אני עדיין מדבר. אוקיי. דיבורים, דיבורים, דיבורים. אני על 5%, אתם על 150%, נקווה שזה יספיק. אוקיי. וואו. אני גם אחליש פה את הטרק הספציפי הזה. זה כל ההכנות שאתם עושים? כן, רגע, לא, כן, לא, זה לא. כן, לא, כן, אני... לא, כן. לא, אני מטיל freedom of movement על עצמי. בום, אני עכשיו יכול לזוז. אוקיי, מכיוון שאתם עושים את זה ככה, ויש פה דברים ש... אה, לא, שילד ופייס זה 10 דקות, וארמור וגאס זה כמה שאתם רוצים. אז... שעה. שעה. אז לא, אין לחץ, אין שום צורך להריץ את זה בזמן... בזמן זה יוזמה. אז at your leisure. כן, מה? ש... טוב, לא, שיר תשמור את הרדיאנט סול שלה למק... לזה שנראה דרקון. אוקיי. עדס אומר שזה אותו הדבר, אתה יכול לפתוח את היוטיוב ולהקשיב בעצמך. זה בעייתי, כי אם אני אקשיב בעצמי אז שדר לכולם. תנסה להקשיב בעצמך דרך הטלפון, ארן. אם אתה מקשיב דרך האוזניות זה משדר? למה שזה ישדר מה שאתה מקשיב באוזניות? אני מבין, אוקיי, אני כן הגבלתי את זה. אני באמת שלא יודע מה עוד אני יכול לעשות. טוב, ננסה לפתור את זה לפעם הבאה אני מניח. So, shall we continue? מישהו עוד רוצה להטיל משהו? לא, לא נראה לי. אלון? אוקיי. אלון, אתה על מיוט אם אתה מדבר? אין לי קצת. טוב, רגנר, אתה מוכן להטיל הולי ופן על הנשק של פורג'ה במידה וניכנס לקרב? הולי ופן... זה קונסנטריישן? לדעתי כן. לא. כן? לא? לא. אני חושב שזה צריך להיות, לא? כן, זה קונסנטריישן. כן, זה בטוח קונסנטריישן. פיין, כן. אתה לוקח לי את כל הקסמים הטובים, כי אנחנו נהיה בקונסנטריישן הדבר הזה. אבל שור. אני יודע כמה נזק אתה הולך לעשות עם זה. טוב, טוב. או שאתה רוצה, אתה לא יכול להפיל את זה עכשיו, אתה יודע. לא, זה יותר נזק מספיריטואל וופן? למה נאמת אם נאמר גרדיאנס? היא תוקפת 3 פעמים, כל מתקפה עושה פלוס 4d8 רדיאנט. אוקיי, סבבה. והיא מקבלת בונוס, עוד 2d8, והיא מקבלת בונוס אקשן שעושה AOE של 4d8. אם הייתה שעה מנוחה, אז באמת אני אגלגל לפורשה את הבונוס היט פוינטס. היה לה שעה מנוחה. כן, כן, עם כל הטיונמנט והשטויות שעשינו. שטויות שעשיתם. כן, היא תעשה גם את הבא. אז תחזור על מה שעשית. 5, אוקיי, בזה זה ייגמר. אגב, את עדיין עם הטבעת, נכון? אז אלה, יש לך 4 שילד בטבעת. תודה. ואידנטיפיי 1. השתמשה בו, לא? לא, העזרה הרים וקיבל נזק, אז היא לא עשתה כלום. אוקיי, אז כן, אבל הקרב יהיה לך שימושיה 4 שילד. רק תזכרי להשתמש בהם. אתם יודעים מה היה הרבה יותר יעיל? להביא לקרוטיה את הסאנבלייד אם היא יכולה לעשות לו אטונמנט ועל זה להטיל הולי ופן? מה? רגע, אני גם נותן לה כל פעם את הפלוס אחד, נכון? לנשק שלה. כן, נשק שלה עם פלוס אחד. יופי. טוב, אז יאללה, אז בואו נתחיל. ערן, יאללה, let's go. שיר רוצה לראות אם האנד קרוסבואו חץ ל-120 פיט עם לייט. אוקיי, שילד עם 4 שימושים, זמין. אוקיי, שיר מטילה לייט על הקרוסבואו ויורה אותו? לא, דסטיני הטילה על הבולט לייט ושיר יורה אותו לפה עם האנד קרוסבואו שלה. היא מכוונת... היא תכלס יורה לתוך החשיכה, נמוך,
גובה בן אדם, לבליסטיקה... לא, לא, היא רואה ל-120 פיט שם, והיא רואה ל-120 פיט. כן, אבל שם נגמר, והחדר לא נגמר שם. לא, היא רואה לרצפה שם, לנקודה הזו ברצפה. אז היא מכוונת לרצפה. אוקיי. Let's grab me a light fixture. למה נתקע לי הכל? נתקע לי הכל. גם אצלי. טאם טאם טאם. כן, גם אצלי. זה תקע לי, איזה הסרגל נשאר. גם אצלי. כן, הסרגל תקוע. טוב, אני לוחץ רענן דף. כן, זה לא נראה לי יעזור, אני צריך לרענן תוכנו. ותרגיש חופשי להתלונן שוב על VTTs, אני לא חושב שזה שווה את זה גם כשזה קורה לפעמים. ערן, פעם בארק, בבקשה תתזמן את זה שהשרת נפל לזה שאלון מתנתק בגלל בריאות במחשב. אין בעיה, בדיוק. רשמתי לעצמי. תודה. אך. אוקיי, server is up. רגע, מה זה לקח? 8 שניות? זה לקח ראונד. אתה יודע מה אפשר לעשות בשש... מה אפשר להטיל בשש שניות? כן, אפשר להטיל סקורצ'ינג ריי רמה 5 ועוד 3 קרניים של אלדריץ' בלאסט. בדיוק. זה 9 קרניים של מתקפות. 9 קרניים, ערן! וזה כשאתה רץ ב-30 פיד ל-6 שניות. ובנוסף אתה יכול לשלוק את השרביט מהכיס בזמן שאתה מטיל את הלחשים. אוקיי, אז זהו, כששיר יורה את הבולט מכוונת ל-120 לרצפה. היא רוצה שזה יפגש שם ברצפה. אמרנו, רגע, קרוסבואו, הנד קרוסבואו, נכון? הנד קרוסבואו, זה טווח מקסימלי. זה הלונג ריינג' שלה. כן. כן, זה לונג ריינג' שלה. זהו, זה לונג ריינג' לפגיעה בבן אדם. אז אני מחמד לרצפה, וזה כזה, אתם פותחים את הדלת, וכזה היכל מלא, חסר צבע, שום תאורה חוץ ממה שאתם מביאים עם עצמכם. אפילו האלוהים הראיית חושך הכי טובה משלכם לא רואים את קצה ההיכל, רק את התחלה של הבמה. אז אנחנו רואים אתכם ככה מצטופפים בדלת, ושיר כזה קשינק, ודסני לייט, ואז ואנחנו עוקבים אחרי החץ שהוא משייט בחלל, פשוט עושה פעימות קטנות של אור לכל הדרך. יש לי איזשהו אפקט פשוט של לייט, לא יודע. אתה יכול סתם לשים שם טוקן, לשים עליו את האפקט של לייט. אני פשוט אצייר תאורה של... כמה, זה פשוט 20 פיט לייט? ועוד 20 פיט דים? 20, כן. כן, אוקיי. אז... זה די גדול. אז אנחנו רואים איזה כזה... ובא ונוחת פה ומחליק קצת על הרצפה וממש... מצאת את הדרקון וממש עוצר לרגלי מה שנראה כמו גוש שחור שקצת... שנראה כמו מדורה עצומה ורק מצל ואז ראש נפרס על צוואר ענקי והכנפיים והוא מסתכל לכיוונכם ואתם די... לא, אין לו, קיוויתי. הוא נוהם לכיוונכם בקומן. הגיע הזמן. חיכיתי לכם. ועכשיו אנחנו נתחיל ליוזמה. מה זאת אומרת יוזמה? הוא חיכה לנו, זה הזמן למסיבת התה. מסיבת התה. רגע, אני רוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. כולם בקרב עכשיו. תראו, גלגלתי לו מספר נמוך. תראו, גלגלתי מספר נמוך. זה מאוד משעשע שהקומבט טאב
אומר לי את ה-CR של ה... של המפגש הזה. אתם רוצים לדעת מה ה-CR של המפגש הזה? זה לא כזה חשוב, אבל יאללה דבר. זאת אומרת, בהגדרה, הוא לא מדיום, הוא לא הרד, הוא לא דדלי, הוא אפיק. יפה. רגע, כמה זה אפיק? כי אני בדרך כלל משתמש בדדלי כפול 5. אני לא יודע. הוא אפיק למרות סם וה-NPC שאיתנו? זה מחשב גם אותן? הם נחשבים פרנדליז. כן, אבל זה מחשב את ה-CR שלהם? יש להם CR? יש להם CR. אז יש סיכוי שזה מחשב אותם ועושה... יש סיכוי שזה מחשב אותם ולא עושה זה כמו שצריך. זהו, כי אנחנו די הרבה, אז מעניין שזה עדיין מחשב את זה ככה. אלא אם כן, יש לו 3,000 חיים והוא עושה 500 נזק בכל ביס עם 3 התקפות. You don't know. I do not know. מה, אתה מדבר על מידנייט? כן. איך ידעת? איך הוא יודע את זה? הוא יודע דברים. מסתבר. הוא צורף ויודע דברים. דסטיני ראשונה. אנחנו צריכים להילחם בדרקון הזה, אנחנו צריכים לעזור לו איכשהו. אנחנו צריכים לעבור אותו, איפה נמצא הדבר שאנחנו מחפשים? אנחנו נעזור לו בזה שקודם כל אנחנו נרגיע אותו קצת. אין, איפה מה שאנחנו מחפשים? אתם אולי לא רוצים להילחם בו, אבל נראה שהוא בהחלט רוצה להילחם בכם. למי שקוראים מושנס? דסטיני, איפה זה? בתוך הבטן שלו? מאיפה אני מרגישה את זה? ממנו. את רוצה לקפוץ לו לתוך הפה? אין אפשר לעבור דרך עוד יותר. הוא דרקון ברונזה שהפך לצל, אני די בטוח שהוא עדיין גשמי. אני די בטוח שכשהוא ינשך אותך, זה יכאב. זה לא יעבור דרכך. שיט. טוב, כרגע אני לא אעשה כלום. יותר מדי רחוקה. לא רוצה לעשות רדי אקשן למשהו, או אפילו דרוץ' אקשן? אפשר לעשות רדי אקשן לקנטריפ? ברור. כן, כן. רק זה דורש ריכוז. אז לא, אני לא יכולה. את מתרכזת במשהו? כן. אז כן, רדי אקשן זה דורש ריכוז. כן. ללחשים, רדי אקשן ללחשים דורש ריכוז. אז תעשי לפחות דודג' אקשן שהתור שלך לא הולך לחלוטין. אוקיי. אני הייתי מטל לפחות להתקדם למקום אחר, לא להיות גוש נגד דרקון. כן, אתם יכולים גם לראות שלידו יש כמה צללים מסתובבים, אבל לא, למען האמת הצללים יפעלו קודם. אני רק רציתי לוודא משהו. שיר ספרה עשרה סלה, עשרה סלה, ססה. עשרה ססה. עשרה צללים. כן, עשרה צללים. אוקיי. אז כן, הדבר הזה יזוז קודם. ואם אני לא טועה, אין לו שום דבר סופר מגניב שהוא עושה. פשוט מציק. עכשיו הרסתם לו את הסטלס. הוא ינוע לכאן. ו-on initiative count 20 אתם רואים את הדרקון כזה מסתכל לכיוונכם ופשוט הוא שם את הרגל על הבולט ופשוט מחפה אותו ואז אתם שומעים את הנהמה שלו כאילו נושם לכם באוזן אתם תצטרכו להשתדל יותר מזה וקיר אפל נפרס מולכם. נכון, הוא חוסם, כן, הוא חוסם ראייה. פשוט קיר של צללים נפרס לרוחב מסדרון. איזה יופי. לא צריך לראות בשביל לכוון את הלחש. Point of your choice in range.
גרמת לי לקרוא את זה עכשיו. סליחה באמת. בשיר עושה. בוא, תן לי לוודא את הטווחים פה. לא, אל תגיד לי שהוא שוב נתקע. לא, לא נתקע לי. לי הוא נתקע. God damn it. אבל אני עדיין מחובר. אוף, אני לא יכול לעשות שום דבר מגניב. עכשיו זה יתתק לי. שתוק יואל, שתוק. Reconnected. No active game. תן לזה רגע. עכשיו. אנחנו באמת רוצים להתחיל קרב עכשיו? הוא התחיל קרב. למה לא? אתם התחלתם קרב. אנחנו פתחנו את הדלת. אתם הערתם אותו. בלי חלופת האשמות, יש קרב. אפשר לעצור שם אתם רוצים? אפשר לעשות את זה עד 10 ולעצור שם? מה שאתם החליטו. ערן, זה שהוא מאוד אגרסיבי. לא אומר שאנחנו יכולים לקרב. אני בעד לעשות את זה עד 10, יש לנו 35 דקות. יאללה, סבבה. לא מעט. כן, זה תלוי כמה פעמים השרת ייפול. בתקווה לא הרבה. תתחילו לחסל שאדוס. בסדר, שנייה, אני צריך עכשיו שזה יטען לי מחדש. אוי, חברים, יש לי אסטרטגיה, תתעלמו מהצללים לחלוטין, לכם רק על הדרקון. ותתפלאו כשזה קורס. אני אקריס את העולם של הדרקון, ואז לא יהיה יותר דרקון. אנחנו לא יכולים להרוג אותו. אל תדבר ככה, אברוס, אני יודע שאתה חלוש לוש, אבל אם תאמין בעצמך, אני מאמין שאתה יכול לעשות לו כמה נקודות של נזק. אתה מבין שאנחנו במשימה לעזור לדרקון ולא להרוג אותו, רגנר? לפעמים צריך לעזור למישהו על ידי זה שאתה הורג אותו ומחזיר אותו לחיים בזכות האור של האל, אברוס. אתה יודע להחזיר מארץ כמוך. שלדים, הדרקונים לחיים? אני מניח שזה הסיקנינג רדיאנס של שיר. אני רציתי לבדוק את הטווח לראות אם היא צריכה להתקדם או לא, אבל מה שקרה זה שזה שרת קרס באמצע שאני מזיז את הטווחים כדי להסתכל. מה אתה מחפש בדיוק? אני מחכה שזה... תגיד לי מחפש, אני אעזור. מה אתה מנסה לעשות? רציתי לראות איך הטווח מסתדר על הלייאאוט של המפה, ואז להתקדם ולבחור את הנקודה ששהיא רוצה לזרוק ממנו את הלחש. אתה רוצה 40 פיט איפשהו לשים. כן, אבל אני בדיוק רוצה לראות על מה זה, וכמו שאתה רואה, זה נתקע לי על 30 פיט, שרק מתחתי את הטווח. כן, אז אני עשיתי כזה של 40, הוא יחסה את כל הרוחב של החלק הצר, ואם תשים אותו בחלק הפחות צר, אז הוא גם, הקצוות שלו יפגעו בקצוות של החדר. רגע, אני נראה שזה יטען לי. יכולת לחכות אחרי התור שלי. אל תדאג, אחרי התור שלך יבוא הרבה שדאוס. אתה קורס בזמנים הכי לא נוחים. סליחה. אז מה שלומכם היום? וואלה, הכל טוב. הכל טוב, לא יזיק לי להרוג כמה דרקונים היום. כמה דרקונים? כמה דרקונים אתה רוצה להרוג? כמה שצריך. אמור דמריה. אבל... מה, אני לא מתחיל את הבוקר לפני שאני הורג לפחות שני דרקונים. רק בשביל הספורט. מאוד אגרסיבי מצד רגנר. אני רואה טיפיקר. הדרקונים הם כמובן דרקונים של אופן. זה טוען את המפה. זה לא יהיה טיפיקר. At least I don't think it will. הכל יהיה בסדר. תשמע, אם אלון ימשיך לגלגל כמו שהוא מגלגל ואני אמשיך לגלגל כמו שאני מגלגל, עלול להיות טיפיקי. יופי, עכשיו אני אוכל לבדוק את הטווח. כן, אז שמתי לך 40 פיט במרכז החדר. אלון, אתה תוציא לדון? אני רק לא יכול להזיז אותו. שוב, אתה מתרכז על משהו אחר כבר אז.
כן, כי אני אתרכז על משהו אחר. אתה מתרכז על ההולי וופן, אני אעשה דון? דון! אבל אמרתי לך, כשאתה מתרכז אתה צריך להגיד, THE DON WILL TAKE YOU! ובואו נראה את הטווח של זה משיר. זה 130, אז צריך להתקדם לפחות 10 פיט. איזה יופי. איזה יופי. זה אומר לי שאני זז דרך קיר. נכון, כי זה קיר. הוא אתיריאל וול. אתיריאל וול. כן, למה לא? שיר פשוט... גם פשוט יפתח מחדש את כל קיצורי הדרך, שוב, את כל ה... רגע, זה סיקן אינגרדיאנס. כן. On a point you choose in range. אוקיי. היא ראתה כבר את המיקום מקודם, היא יודעת מה היא רוצה ואיפה. רגע. לא, place template, לא תעלים לי את הטמפלייט. וכן, זה 30 פיט בכלל. כן, זה 30 פיט. לא 40. סקסס. בסדר. אני עושה דים לייט. אני אחק את השדוז האלה. כן, אז... שיר מחליטה ללכת ב-15 פיט האחרונים שלה. לפה, כדי שלא כולנו ניתקע בדבר מצער ומלודי נשלחת לאחור. אז אתם רואים, קיר נפרס ואז שיר שולחת את הלחש שלה דרכו והוא פשוט נבלע מעבר ואין שום פידבק, אין כלום. אבל הקונסנטריישן נשאר. אני בטעות שססתי את הדמות שלי, אז אני מנסה להחזיר אותה, אני לא רוצה לחזור. שיר סימה? כן, אני רק פתחתי את זה כדי ללחוץ אנטר, אני פשוט טוען טיפה לאט עכשיו. אוקיי, זה יעשה ככה. ואז זה יעשה ככה. זה יעשה ככה ותור פורשר הסברתם למה התוכנית? אילו אנחנו מלכים שבתור הם מלכים בתור צ'מפיון היא מכירה את הטקטיקה הבסיסית ללחימה בדרקון לא להיצמד אחד לשני ושרגנר צריך להטיל על לחש על החרב שלה אוקיי, אז היא צמד פה לצד והיא למען האמת היא פחות או יותר תניח את החרב זאת חרב עצומה אז היא פשוט נותנת לחרב להישען עליה בזמן שהיא שולפת את השורטבואו מה הצלח של שורטבואו? יותר משל אנד קרוסבואו וכן היא תנסה לראות עליו כמו שהיא לא רואה כלום אמרנו המולטי-אטאק שלה נותן לה את זה אז אתם רואים אותה יורה שלושה עם קוויק סקסשן זה לא, זה בדיס אדוונטג' כן הוא רואה דרך החשיכה ידוע לנו שהוא רואה, נאמר לנו שהוא רואה יותר רחוק משיר ושיר רואה ל-120 פיט כן לקח רמה בטווילייט קלריק אז אתם רואים כזה שינק שינק שינק, לפחות יותר שלוש ושלושה חצים וכזה שינק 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 וגם אין פידבק אין שום קול של פגיעה אין שום צווחה של כאב, כלום כאילו על סטרים, אדוונטג' זה נורא אברוס תמיד מוזמן לעשות דיספל לקיר של החושך זה או דיספל או דון. זה באמת אם דון יעשה לזה סוג של דיספל, כי זה טרונגר לייט? אני חושב ש... מייבי?
מה ה-DC שלו אם אתה תרצה לנטרל את זה? חמש. לא. שבע? לא. טוב, ניתן לך עשר וזהו. לא. אני אוהב שקוראים לו umbraxcar.com. umbraxcar. הוא לא .com, הוא condition oriented monster. And I think I lost the connection again. יש להם פעיל. עוד פעם, חק מי. לפחות זה בתור של ערן, וערן עושה את התור שלו הכי מהר פה. ערן, למה זה עושה? אין לו, לא רוצה, לא, מתחבר הכי מהר לשרת שלו. כן, טוב. אז... תגיד, אתה יודע למה זה קורה? אני לא, יש סיכוי שזה... אני, מכיוון שראיתי ש... יש שתי אפשרויות. מה שעשיתי קודם זה בדקתי מה קורה עם הפרוסס כשהוא עושה את זה, ונראה שהוא עדיין צובר זיכרון. אז יכול להיות שהוא פשוט טוען משהו וזה תהליך שעושה בלוקינג לכל התוכנה, ואז פשוט צריך לחכות, או שיש דיפת עיקרון והוא running on empty. בכל מקרה, אני לא מתכוון לתת לו את הזמן לחכות, לא כשאנחנו מנסים להתקדם. 15-20 שניות שלוקח לי לחזור למפה לפי דעתי לא שווה את זה. אוקיי. כן, אז אומברקסקר הוא Condition Oriented Monster. זאת אומרת, הוא פועל מתי שהוא רוצה, יש לו פשוט משאבים מוגבלים. ועכשיו הוא מתחיל לעבוד. הייתי אותו פתוח פה כדי שנוכל לראות כל הדברים שלו. הוא עכשיו תחת... הסיקרט אינגרדיאנס תכלס עושה... זה היה בתחילת אורו הגלגול הראשון של... הוא עושה קול. הוא עושה אורו. כן, עכשיו הוא נחצליח בהצלה, אז אמברקסר עצמו לא פולט אור. כן, אבל זה... זה לא דים. אבל זה עדיין צילינדר של אור. כן. דים לייט ספציפית, אז... האם אני יודע אם דון יבטל... אז מה שהוא יעשה, בתור הדבר הראשון שהוא יכול, זה כמובן את הדבר הכי גרוע שהוא יכול לעשות. נשאר בתוך האזור. זה consume the resource. I think it consume the resource. Yeah, it consume the resource. מצוין. Didn't consume enough resource. חכן זה כנראה. אז מה שאתם רואים זה קיר של חושך, אבל אז מתוך זה יוצא... למה אתה לא נותן לי טמפלייט? פשוט גל של אנרגיה שחורה וצל, ונראה לי ש... לא, זה הטמפלייט הלא נכון. אני רציתי פשוט סרגל. כן, כולם בטווח. כולם בבקשה לגלגל לי דקסטריטי סייב. רגע, שיר זה 19. שכחתי להוריד את הבונוס של דסטיני. אבל יש את הבונוס של דסטיני, לא? סליחה, שיר לא. לא, שיר יותר מ-10. כן, כן. שיר זה 19. גם זה 19. רגנר נכשל. ברור. כי למה שאני אצליח? סם נכשל. גם סם. סם ורגנר חברים באחד. כן. אנחנו חברים בהכל, גם באחדים שאנחנו מגלגלים. אז מי שנכשל חוטף את כל הנזק, מי שלא, רק חצי. ו... 53 נקרוטיק. וואט? מה ה-DC? חוטף רבע. כן, מה ה-DC איראן? ה-DC הוא 19. 19 זה עובר את ה-DC, נכון? 19 עובר את ה-DC. יופי. 53. אז פורשה חוטפת חצי, וסם חוטפת את המלא. אז אני חוטף 13 נזק. דרך אגב, תלחץ על חצי אלון, כי זה כבר יחשב לך את הרזיסטנס, אני צריך להוסיף לעצמי עוד 7 נזק. כן, אתם צריכים לכתוב את זה לפי כמה שבאמת חטפתם, הוא מחשב את הרזיסטנס לתוך כדי. כן, אז
סם כרגע איבד 53 hit points. כולנו. אני מנסה ללחוץ על זה, אבל מישהו גולה, מישהו לא קודם, זה שולח דברים. תגיד, איפה הדרקון? הדרקון רחוק? אתם לא רואים אותו. אם הדרקון, אנחנו לא רואים, זו כל הבעיה. Destiny failed the concentration check. לא, רגע. Fail? לא, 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 לא. לא. Destiny זה היה חצי. לא, Destiny נכשלה. אז זה כל המלא, זה 26, גיגה 23, no shield of fate. You lost your fate. וזה היה הוא. וזה זה. אני חושב שזה היה גלגול סביר לגמרי. ורגנור. כן. כן, אוקיי. אז אני אעשה את מה שאמרנו, אני אטיל את הקסם שקופים עליי להטיל. אני אטיל את ה... זה שהסכמת שזה יהיה טוב. בסדר, מותר לי אבל להתלונן על זה, נכון? או שגם זה אסור? נכון, מותר. אני חושב שאסור לך, אבל בסדר. אני אעשה מה שבא לי, לא שואל. כן, אין לי את האפקט של זה, אז תגיד לי מה זה עושה, שלח את זה. חכה רגע, תעזר בסבלנות. זה עושה את זה! בום! You imbue it, בלה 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 בלה. זה מגביר לה את האור. כן, היא עכשיו סופר מוארת. נראה כמו איזה גיבורת אנימה. ערן, זה מוסיף לנזק לנשק ומביא לבונוס אקשן. איזה בונוס אקשן you can dis... לא, זה בונוס אקשן שמחסל את הלחש, אז להשתמש בו בזהירות. כן, זה בונוס אקשן שאומר שאתה יכול להרוס את הנשק הזה וזה עושה עוד... לא, לא הרוס את הנשק, זה מבטל את הלחש. אותו דבר. אבל בכל מקרה זה עושה עוד שני D8 רדיאנט. ו- it's now a magical weapon. שזה, למעט, זה כבר היה magical weapon. אני לא בטוח, הוספתי לו את הפלוס אחד שלי, אבל אני לא יודע אם הפלוס אחד מחשיב את זה. תבדוק את זה, אני חושב שכן. פלוס אחד הופך את זה למג'יקל. כן, כן. תבדוק, אני חושב שכן. הבנתי, אוקיי. כן, אתה הופך את זה לנשק אסום. עכשיו זה נשק אסום חזק. אוקיי. עוד שני D8 רדיאנט. כן, זה אומר you can imbue magic into it. God damn it, הם שוב מאוד דפקו לי את ה... יאללה, פלדין כלשהי. פחות הוא זורק. כן, כן, magic item. אוקיי. כן, אז עכשיו כזה, קודם החרב של הזהרה באור כמו לפיד, אחרי כזה פומפ, ובאמת היא מהירה עד איפה שהקיר חוסם. וכשאני מטיל את זה אני אומר, שמורדין ינחה את חרבך. וזה היה אקשן? מובמנט אני... קור. זה היה בונוס אקשן. זה היה בונוס אקשן. או, נכון. אתה צודק, זה היה בונוס אקשן. אקשן, אני כן אתקדם קדימה 50 לכאן, כי אני יכול עם המטאטה פשוט. אז למה זה לא מס... כי כבר עשית המון בלגן ורצו זה הלוך וחזור. כן, 50 פיט עם המטאטה, כן. 50 פיט עם המטאטה. רגע, אני קצת חשבתי שזה אקשן, אז אני צריך להגיד שבונוס אקשן אני פשוט אטיל... לא, זה היה בונוס אקשן, עכשיו תעשה אקשן. כן, זה בדיוק כמו שאני אומר. אז עכשיו אני טסתי עד לכאן, אני עדיין לא רואה את הדרקון הזה בשום מקום, נכון? לא, אתה רואה קיר של חושך ממלא את את החלל. מכאן, עד לכאן. איזה כיף, איך ידעת שאני... שם קיר של חושך במפה. הבנתי. אז אני יכול לזרוק עליו... רגע, אני רוצה לבד שיש לי את זה. מזכיר לך שנתת את הלחש של בונוס אקשן, אתה יכול להטיל רק אנטרפי עם האקשן אם זה לחש. אתה צודק. אני חושב שהכל... יש לי you can see. כן, בשביל ההוגנות אני כן אגיד שהוא... הוא לג'נדרי, הוא קונדישן אוריינטד, זאת אומרת הוא פועל מחוץ לתורות אכלס, אבל okay. הוא לא וילן, אין לו דברים סופר מוזרים. אוקיי. ככה אתה תמיד יכול לקחת את הדודג' אתה יודע. כן, מה אני אעשה? אני אקח אקשן דודג' אקשן. אוקיי, סמן על עצמך דודג' ותעביר אליו. איך אני עושה את זה?
אני מסמן דודג'. אתה מצייר כזה רכב עם עם בגאז' גדול ו... אלם! דודג'. הנה, סומנת בדודג'. יום אחד תגיד לי איך לעשות את זה. ה-convenient effects panel, פשוט תפתח אותו בצד, רוב מה שאתה רוצה, אפילו דברים שלא היית חושב שצריכים להיות, נמצאים שם. אוקיי, אני חושב שזה בצד. God damn it, שוב. נראה לי כאילו כל פעם שזה איכשהו קשור לשאדוז. אז אולי... כל פעם שאתה עובר לשאדוב, או גם כשעברת לתור של אומברקס עליו, זה קרה. אז אולי תנסה לייצר אותו מחדש, אולי יש אתם בעיה. לא נראה לי, כי זאת אומרת גם, אני אעשה אותם שוב, אז... זה פשוט יהיה אותו שדו. נראה שהם עושים גליץ' כל השדוז האלה. נראה לי, אני באמת אוריד את היוזמה שלהם, ו... כן, אולי תוריד אותם מהיוזמה ותנהל את זה... כן, שים טוקן גנרי ליוזמה ותכתוב של מי זה. פשוט תזכור איפה הם ו... טוקן גנרי. כן, אני אבחר את האמצעים מכל סוג ו... ואני אשים אותו בצד. או טוקן גנרי, או פשוט לאולד סקול, להעביר את היוזמה לדף ונייר ואז לזכור כל פעם... דף ונייר? אתה יכול לכתוב את זה גם פשוט במחשב, בנוטפד. אחר, אנחנו... I thought I knew you. 2023. כן, אנחנו 2023, באמת, מתקדם לזמנים. אתה כתוב את זה בנוטפד. אוקיי, תן לי רגע לראות את הקומבט טראקר. תוריד את זה. ותוריד את זה. אז את זה. יש לי גם longest shadow, שזה מצחיק. איך קוראים לאלה של הקומה הזאת? של הקסם הרע? שר? שר. כן. אוקיי, אז ככה אני פשוט אקדם את כולם לפי מה שהייתי רוצה שהם יעשו. אני אשים אותך, you'll troublesome little shadow, בצד. אוקיי. זה היה. זאת תהיה הפעם האחרונה שאני אסדר את הכרטיסיות שפתוחות לי. בתקווה. תור אברוס. It's me! יא. פתח. אני אטיל. דון. נראה אם זה עובד. Who knows? Who knows? דון, אתה שם איפה שאתה רוצה, נכון? 60 פיט. אבל הוא לא תלוי בשום דבר, הוא פשוט קיים. קונצנטריישן. צילינדר. צילינדר במיקום שהוא בוחר. כן. And Dawn is a fifth level spell. למה אתה מטרגט את רגנר? סורי. רגע, יזיד. בגלל שהוא בוגד, אני אמרתי לכם. למה אני לא מצליח, איפה אני שולט על זה עכשיו? צריך להיכנס לטוקן קונטרול. עוד אחד? לא, כאן? אתה מוזמן גם להוריד את זה אחד, שזה יהיה יותר קרוב ללחש של שיר, שיהיה יותר חפיפה. כאן זה לא כולל את רגנר. אתה מוזמן להוריד את זה טיפה. אני צריך להתקדם קצת.
אם אני רוצה את זה, כי זה 60 פיט. ורגע, איפה הזה של שיר? אתם רואים אותו? שיר פשוט אומר, יכולה לומר לך איפה היא עשתה טארגט. אתם לא רואים את הטמפלייט שם? שיר רואה את הטמפלייט, אני מניח שאתה גם אמור לראות את הטמפלייט. אני רואה, אבל אני לא חושב שאני יכול להגיע כל כך רחוק. And I think it's croaked again. לא, אתה יכול להוריד את זה עוד שתיים למטה, וזה יהיה קרוב מספיק. יש סיכוי שזה פשוט משהו על המחשב שלי כרגע. בכל מקרה כבר 10-10. אנחנו מקדמים לסוף הסיבוב. אז אברוס רוצה להטיל דון פחות או יותר על הקיר, או קצת יותר נמוך? יותר נמוך, יותר כיוון הצללים, להעיף אותם. ולפגוע בדרקון, ואז לזוז מאחורי הקיר, כאילו מימין. לזוז מאחורי הקיר ימינה, לכיוון שיר. לא, לא יש כיוון שיר. בצד השני של הקיר, איפה שהמסדרון. איפה במסדרון, אז בצד השני. הבנתי. כדי שהנשיפה תבוא כזה, וואי! רגע, אלון, אתה יכול לעשות את זה עוד 10 פיט למטה, לשם רצית, לא? כן, משהו כזה. אוקיי, אני אסדר את זה עוד רגע. עוד 10 פיט יותר למטה. וכאילו ילך 20, אז ו... בלייד סונג. כן, דמיין עשית פעם הבא שיהיה את הנקרוטיק ברסה כזה, אברוס, וכזה... לידו. אז זה ובלייד סונג, זה ה... מה רגנר רוצה שסם יעשה? קודם כל שיתרחק, שלא יתקבץ ביחד עם כולם, תלך למקום אחר, ועכשיו יש לו נשקים שיכול לראות למרחק, לא? לסם אני חושב שלא, רק קנטריפס מסוימים. אז איזה קנטריפ יש לו? אתם ראיתם את פיירבולט ואת אלדריץ' בלאסט. אז שינסה לפגוע בו, I guess, באלדריץ' בלאסט. אני לא חושב שאלדריץ' בלאסט יכול, אבל אני די בטוח שפיירבולט יכול. כי אלדריץ' בלאסט... אלדריץ' בלאסט זה... קריצ'ר ויפין ריינג', אתה לא צריך לראות את היצור. קריצ'ר ויפין ריינג', בבקשה, הוא לא צריך לראות אותו, זה אין לו חיסרון. סתם. אני לא, דברים כאלה אני די בטוח שאתה עדיין צריך לראות את הקריצ'ר. כן. לא, רושם אבל, אבל לא רשום. כן, כי זה חלק מהחוקים הבסיסיים של ספלקאסטינג. לא נכון, יש דברים שזה מצוין בכוונה. יש כאלה שכתוב לך, creature you can see within range. כן, יש דברים שמצוין בך בפירוש you can see, ויש דברים שזה לא מצוין בפירוש. אוקיי, clear cut. לרוב הקנטריפים שלי, לרוב הקנטריפים, כל הקנטריפים שלי. All the deads you can see within range, Eldritch Blast, should within range. All the dead ו-Eldritch Blast, בדיוק הדוגמה. אוקיי, זה דוגמה טובה, כי סוג של All the dead או Sacred Flame, אני חושב גם, הוא סוג של self-targeting או משהו כזה, הוא צריך לכוון אותו למישהו. ואלדריץ' בלאסט פשוט קרן. טוב, נראה שזה באמת קורס, אז זה מה שאני אעשה איתו. ונמשיך את המרחץ הדומים הזה בפעם הבאה. ייי! אני במקום אלה הייתי פשוט עושה כזה. הנה, כתבתי שם בצ'אט, כי לי זה מתחבר, להוריד את דון 10 פיט למטה. עדיף שזה יהיה בדיסקורד. אוקיי, אני בכל מקרה, אני אסגור את השידור, אנחנו נגיד לילה טוב, כנראה נשאר פה לדבר, ואני אתחיל את ה-VTT, נראה אם אני יכול לעשות משהו. לילה טוב. לילה טוב.